דימונה. ערב טוב קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, בכל הברכות כולם ובכל מילי דמיטב, אמן ואמן. את כל ההקדשות בעזרת השם אני אקריא בסוף השיעור. יש פה לא מעט הקדשות, אז בעזרת השם אני אקריא את זה בסוף השיעור. ובעזרת השם השיעור הזה יהיה מוקדש בראש ובראשונה למזמיני הערב הזה כאן בדימונה, שהקדוש ברוך הוא יצליח אותם בכל מכל כל, אמן ואמן. קהל קדוש, שיעור קצת, אני אקרא לו לילד בשמו, שיעור שקצת מדבר על כל אחד ואחד מאיתנו. ושאני אומר על כל אחד ואחד מאיתנו, זה אני לא מכיר אתכם באופן אישי, אני לא מכיר אתכן אנשים באופן אישי, אני לא יודע מה כל אחד ואחד עובר כאן, אבל מקצת שיושבים כאן, ואני כן מכיר כאן, אני רוצה להגיד לכם שאני יודע שיש פה אנשים שיש להם סיבה להיות שבורים, יש להם סיבה להיות גמורים, ואסור להם, למרות שיש להם סיבה, בטח ובטח לכאלה שאין להם שום סיבה להיות עצובים, והם עדיין. השיעור הזה הוא לא על מעלת השמחה והעצבות, דרשתי את זה כבר בשבוע שעבר. השיעור היום זה יותר איך נכון לחיות ועם מי נכון לחיות, ואיך נכון לחיות עם מי שאתה חי איתו, כי מי שאתה חי איתו הוא מי שישפיע לך על כל החיים שלך. תדעו לכם, רמב״ם הקדוש כותב, טבע האדם להיות מושפע מבני אדם. יש לנו הלכה למעשה, דבר שצריך להיזהר בו מאוד. המסתכל על פני הרשע, הרשע מדביק אותו ברשעותו. אומרים רבותינו, אל תבט בפני רשע, שמא לא תרשיע כמותו. והגמרא מביאה, והזוהר מביא קצת יותר לעומק, ודברים יותר שהם בצורה אחרת, על אסור להסתכל על עיניים של רשע. אבל צריך לדעת יסוד גדול ביהדות. חבר מדביק חבר, אדם מדביק אדם, ומישהו משפיע על מישהו, ככה אנחנו בנויים. וזה אומר, שתראה לי מי חברך, אני אומר לך מי אתה. עם מי שאתה תסתובב, זה איך שיסובבו אותך. עם מי שאתה תצא, ככה אתה תחזור. אם יצאת עם אדם מסוים לאיזה מקום מסוים, לאן שיצאת או שהוא הוציא אותך, משם אתה תחזור. השאלה זה לא לאן אתה יוצא, עם מי אתה יוצא, כי זה שיצאת איתו הוא יוציא אותך למקום שלו, שלא תמיד בשבילך. דימונה, אני אומר לכם את זה קבל עם ועדה. אחד הדברים הקשים ביותר בין בעל ואישה, אחד הדברים הכי הכי בלתי ניתנים להכלה, לסבול ולחיים, זה לחיות עם אדם עצוב שחי איתך. תדעו לכם, אחת המידות הקשות ביותר בעולם, אחד הניסיונות הקשים ביותר בעולם, זה לחיות או להיות חבר, להיות בעל לאישה או אישה לבעל עצוב. אחד הדברים הקשים ביותר בעולם, זה לחיות עם אדם מסוגר, מופנם, מדוכדך, וכל היום מכונס בתוך עצמו. החיים איתו זה לא חיים. החיים איתו זה בית משוגעים. לרוב זה אנשים שלא שמחים בכלום, לא שמחים מכלום, לא מאושרים במה שיש להם, לא מסתפקים במה שהשם נתן להם, ויותר מזה מתלוננים על כל דבר קטן שאתה עושה למענם, הוא אף פעם לא מספיק להם. חיים עם אדם כזה, הם לא חיים. אחד הדברים שאנשים שואלים אותי, מתאים, לא מתאים, אני תמיד אומר, זוגיות נבנית על הדדיות, אכלה, ולשמח אחד את השני. אם לא נשמח אחד את השני, לא נוכל להיות אחד עם השני. ואם לא נשמח אחד את השני, לא נוכל להישאר אחד עם השני. כי אם אתה לא, את לא תדאגי לו, והוא לא ידאג לך. בזוגיות קשה לדאוג לעצמך. ומי שדואג לעצמו, נכשל בזוגיות שלו. תדעו את זה.
אני אומר לכם משהו שהוא לכלל עם ישראל בכל היבט ומישור. כתוב, עומדים צפופים ומשתחווים, איך? לא, עומדים צפופים ומשתחווים רווחים. ככה כתוב. מה הפשט? עומדים צפופים, משתחווים ברווח. זאת אומרת, כשאנחנו עומדים, אז אנחנו צפופים. משהו פה לא הגיוני. וכשאנחנו משתחווים, יש לנו רווח. אם אני עכשיו עומד לידך, ועוד כמה לידינו עומדים, אז איפה יש יותר רווח? כשעומדים או שמשתחווים? אני חוזר. הפסוק אומר, עומדים צפופים ומשתחווים רווחים. כשאני משתחווה, אני צריך יותר מקום או פחות מקום? יותר מקום. זאת אומרת, היה צריך להיות הפוך. עומדים רווחים, צפופים, משתחווים. זאת אומרת שמשתחווים צפופים, אבל שעומדים יש רווח. הפסוק אומר לא ככה, אח שלי. הבאר מים חיים, אומר צור תקשיב. עומדים צפופים, משתחווים רווחים. וזה אומר פשוט, אם אתה תעמוד על שלך, את תעמדי על שלך, הוא יעמוד על שלו, הוא לא יזוז, את לא תזוזי. אתה לחבר שלך לא תזוז, אתה לאח שלך לא מוכן לזוז. חבר שלך אמר סליחה ואתה לא מוכן למחול. עשתה איתך מישהי טעות ואתה לא מוכן למחול. אתה עומד על שלך עקשן. אתה בבית שלך לא מוכן לישון ליד אשתך כי היא לא עשתה רצונך. ואתה אומר לה, לא, אני עומד על שלי, אומרת התורה, אתם צפופים. מי שעומד על שלו, צפוף לו בחיים. אבל משתחווים, מוכנים להוריד את הראש בקס, סליחה, מוכנים לבוא להגיד, אך, נשמה שלי, לא קרה כלום, בוא נעביר את זה, אומר הקדוש ברוך הוא, רווחים. ביהדות אתה רוצה מרווח, רוחב, הרחבה, תמיד תשתחווה, תמיד תוריד את הראש, תמיד תהיה וטרן, סלחן, תמיד תהיה אחד ש... יאללה, נו, החיים נגמרים, מהר, אין הרבה זמן, עם הצרות שיש ולא נגמר, כל יום צרה חדשה, מי יודע מה יהיה מחר, לא הולכים לישון שאנחנו עומדים, משתחווים, משתחווים רווחים. אומר הבאר מים חיים, גדולי עולם ראיתי, ענקיי תורה, ענקים בתורה, שתפילותם בזמן ובמניין, והתפילין שלהם קודש, רבנו תם רשי שימושה רבה, ראיתי גדולי עולם, צדיקים נחשבים בעיניהם, אבל בעיני הקדוש ברוך הוא, הם כלום בריבוע אפס. למה? הם כל הזמן בגדר עומדים צפופים. לא זז מהעמדה שלו. לא מוכן להגיד, הייתי סליחה. לא מוכן להשתנות. עקשן. לא משנה מה הוא יעשה, הוא צודק. לא משנה מה הוא יגיד, לא, הצדק איתו. גם אם הוא טועה, הוא צודק. אומר הקדוש ברוך הוא, דע לך, אתה כל לכם יהיה לך צפוף. אתה עומד על שלך. אבל בוא תראה את אלה שהם משתחווים. בוא תראה את אלה שהם הולכים צעד אחורה. רווחים. תדעו לכם, ההלכה בהלכות תפילה. בתפילת 18 אומרת ההלכה. אדם חוץ משתחוויה, חוץ משמשתחווה, לא יכול לזוז כל התפילה, אפילו רואה פקח נותן לו דוח באמצע התפילה. אסור לזוז באמצע תפילת 18. אין שום סיבה לזוז בתפילת 18. יש רק מקום אחד שהקדוש ברוך הוא מתיר לו לזוז. וזה לא קדימה, זה רק אחורה. וזה רק שהוא עושה שלום. אומר הקדוש ברוך הוא, בוא נלמד לך משהו, בוא צדיק שלי, בוא נלמד אתכם משהו, בואו. כל אנשים פה, תקשיבו לי. בוא נלמד אתכם למה אתם משתחוות במקווה. למה המקווה לא בגובה של 2.5, 3 או 4 מטר עומק. בואו תקשיבו אתן נשים, למה אתם משתחוות במקווה. תובלות ב-40 שעה, למה המקווה נמוך, למה המים מגיעים עד גובה מסוים בגוף. למה אתם חייבות להשתחוות במקווה, להתכופף, כן, לצורך העניין. בוא תקשיב צור, למה אנחנו רק בעושה שלום הולכים אחורה. אומרת התורה ככה,
אני גם אענה לכם על זה, על אותה שאלה, תזכירו לי למה מזוזה הולכת ישר, וגם בצורה אלכסון לכיוון בפנים. זה על אותו עיקרון, כל היהדות אותו עיקרון, שתדעו את זה. אתה כל החיים שלך יכול לעמוד מול מישהו. גם להתווכח איתו אתה יכול להישאר במקום. אבל אומר השם, אתה רוצה להשתחרר? רוצה שלום? יש לזה תנאי. אם תעמוד על שלך, אין שלום. אם תתקדם קדימה, תהיה מלחמה. אבל אם תסוג ותלך אחורה, עושה שלום במרומיו. לכן אדם צריך לדעת, שאתה עומד על שלך, לא יהיה שלום. אם תלך אחורה, תתחיל מלחמה. אבל אם תלך אחורה, יהיה שלום. ואתה עוד מסתכל למטה, זה עושה שלום. בחיים, כדי לעשות שלום, צריך ותר ללכת אחורה. אסור לעמוד על שלך. לכן, נשים, אתם לא קופצות למים עמוקים, עומדות במים ואתם תבולות. לא. אתם נכנסות למים וגם במים אתם מתכופפות. להגיד לך שאת מותרת לבעלך, את תאורה לבעלך. עכשיו בעלך ואת יכולים להיות ביחד רק בזכותך. לא בזכותו. בזכותך. למה בזכותך? כי את היית מוכנה להתכופף. כי את היית מוכנה להגיד, אני מורידה את הראש. רק כשאישה מורידה את הראש, היא מותרת לבעלה. זה עניין המקווה. לא רק המים והטבילה מהזמן של השמירה והנידה, אלא גם ההשתחוויה, שאני מוכנה להוריד את הראש. אני מוכנה להיות משתחווים, אבל רווחים. למה המזוזה, אנחנו תמיד נוטים אותה או ישר או לכיוון הבית? אז ישר, בשביל שנדע שצריך להיות ישרים ולא עקומים כשנכנסים. ואם קצת נוטים לכיוון בפנים, זה כדי שגם כשנגיע הביתה נדע לוותר ולהוריד את הראש, להשתחוות. אף פעם אל תהיה עם הראש לכיוון למעלה, בגאווה, עומד על שלך. עומד על שלך, לא יצא מזה כלום טוב. אם זה בין חברים, אם זה בין שותפים, אם זה בין בעל ואישה, אם זה בין כל אחד ואחד שיושב כאן, אם נעמוד זקופים ונעמוד עומדים, נרגיש צפופים. אבל אם נוותר ונסלח, יהיו רווחים, יהיה מקום בחיים, יהיה כיף, יהיה אוויר, יהיה מרווח. זה מה שמלמד אותנו הפסוק. אני רוצה להגיד לכם משהו. אני מדבר פה לכל ילד וילד שיושב כאן. לכל ילדה וילדה שיושבת כאן. בוא רוני, אהוב שלי, בוא תשמע מה אתמול סיפרו לי במוצאי שבת. אבא, עם דמעות בעיניים, סיפר לי משהו, צור אהוב שלי, שלא יכולתי להישאר אדיש. הוא מספר לי, אבא במקצוע שלו צלם חתונות. ואתם יודעים, לא צריך לספר לכם, צלם חתונות זה אחד שהמצלמה והוא זה כנישת החדה, זה חדם. זה כמו עם ישראל התורה והקדוש ברוך הוא, זה אחד. צלם צלם ומצלמה זה אחד. והוא אומר לי, הרב, סיפור אמיתי מהחיים שלי, אני רוצה לספר אותו בשיעור. אני כל החיים שלי מצלם, וכל החיים שלי גם מצלם את עצמי עם הילדים שלי. אני אבא לשלושה ילדים. כל החיים צילמתי אותנו בשולחנות, אוכלים, טיילים, כל החיים צילמתי אותנו, תיעדתי את הכל. אומר הרב, ברוך השם, כל שולחן שהייתי יושב איתה, מסעדה, כל מקום עושה סלפי, מצטלם, מצלם את הילדים שלי איתי. אומר, וביום חמישי בערב, אני בא לצלם את עצמי. ואני מצלם את עצמי, אבל לבד בלי הילדים שלי. אומר לי, אני בזמן האחרון שם לב שאני עושה תמונות, יושב אוכל לבד, בלי הילדים שלי. אומר, ואני רוצה להגיד לך משהו, המצלמה שלי בוכה. אתה לא יודע כמה אני בוכה מהתמונות האחרונות שיש לי. כי התמונות האחרונות שלי, זה רק שלי עם עצמי. אמרתי לו, למה? אמר לי, הילדים שלי התחתנו. כל אחד התחיל את החיים שלו.
כל אחד היום חי את החיים שלו. כל אחד יש לו את הבית שלו, את האישה שלו, את הפינה שלו. אומר הרב, אבל דבר אחד הם שכחו. את אבא שלהם. הם כבר לא באים לאכול איתי. הם כבר לא באים לשבת איתי. והיום התמונות שלי, הן כבר לא תמונות משפחתיות. הן תמונות שלי עם עצמי. אני רוצה להגיד לכל ילד שיושב כאן, לכל ילדה שיושבת כאן, לא משנה באיזה גיל שעדיין יש לכם אבא ואמא, אני מבקש ממכם, יש לכם הורים בבית, שהיו רגילים לטייל איתכם, לאכול איתכם, לשבת איתכם, לצאת איתכם, לדבר איתכם. אשריכם שהתחתנתם, אשריכם שהצלחתם, אשריכם שבניתם בית משלכם. אבל אל תשכחו את הבית שממנו יצאתם. אל תשכחו שיש שם אבא, אמא, שתמיד היו רגילים לביחד שלכם. לתמונות ביחד איתכם. שהתמונות שלהם לא יהיו לבד. לצערי אני נפגש עם הרבה אנשים גרושים, או הרבה הורים נשואים, שהילדים שלהם עזבו אותם בחיים. והוא אומר לי, אם יש לי צער היום, זה שאני יושב על השולחן שלי לבד. ופה הבקשה שלי לכל אחד ואחד שיושב כאן. תשתדלו לא להשאיר את ההורים שלכם לבד. אני יודע, יש סיטואציות בחיים שבאמת אין ברירה. המרחק, הסיטואציה. אבל תנסו להשלים את זה כל הזמן. אל תשאירו את האנשים האלה שלא השאירו אותנו לגדול לבד. אל תשאירו אותם להזדקן לבד. כי אני רואה את הילדים האלה. אני רואה את ההורים האלה. הם נתנו את הכוח שלהם שלא נגדל לבד. וכשלנו יש כוח מהם, אנחנו בזבזים אותם רק לא עליהם, והם מזדקנים לבד, לכן הם מתים מהר ולבד. כי אין להם אותנו. מכל ילד וילד שיש לו פה טיפת רחמנות, חמלה, אהבה וכיבוד הורים. אפשר לשכוח הרבה, אפשר לשכוח כמעט את כולם, אבל לא אותם בחיים. זה דבר שמאוד מאוד מאוד חשוב להשתדעו אותו. ולגבי אלה שמרגישים לבד, ולגבי אלה שמרגישים בדד, לגבי אלה שמרגישים שנותרו עזובים או בודדים, אני רוצה להגיד לכל אחד ואחד כאן, תהיו מוכנים לזה בחיים. כי מי שלמד תורה וגמרא יודע, כל אחד יום אחד יגיע לבדד שלו. אתה רואה את זה דווקא ברגעים הקשים ולא השמחים של האדם, צור רוני. אתה רואה את האנשים שהיו מוקפים באנשים, נשארים פתאום לבד בחיים. בדרך כלל זה אנשים או מבוגרים, או חולים, או חסרים. זה האנשים האלה שכבר אין להם כוח לתת לך בחיים. כי כשהיה להם לתת לך, כולם היו סביב. כשהיה להם להעניק, כולם באו לקחת. כשהיה להם כוח להרים, כולם התקשרו להגיד להם תגיעו. כשהיה להם כוח לתת, כולם הזמינו אותם. כשהיה להם מה להציע, כולם באו אליהם. כשהיה להם כוחות נפשיים, חיכית שהם ייכנסו אליך. לעשות לך יותר טוב בחיים. אבל בדרך כלל אותם אנשים שמזדקנים, נהיים חסרים, כביכול, הם כבר לא יכולים לעזור לך, לתקן לך, להרים לך. הם גם זקנים לא יכולים לתת לך. לרוב משאירים אותם לבד. ותדעו לכם, אני מקריא לכם משהו של רבנו הקדוש רבי נחמן. אני מקריא לכם משהו של הקודש קודשים מסלונים. והוא כותב, שלא נתברכו ישראל, אלא בשל שלעולם לא עזבו את החלשים ואת הזקנים, ולא עזבו את החסרים. שכל טובת ישראל אשר היטיב איתם הקדוש ברוך הוא, והוסיף עליהם רבות וברכות, אל שלעולם לא נטשו את הדלים, שנאמר, הדל והאביון לברכה לך. המדרש אומר, אם אתה מחזיק בדל ועדיון, שם הברכה שלך. אם אתה עולה עדיין לאבא שלך, למרות שהוא כבר לא יכול לתקן לך מה שפעם הוא היה מתקן, לעזור לך במה שפעם הוא היה עוזר. הוא כבר לא יכול להטיב איתך כמו שפעם הוא היה מטיב. גם אין לו כוח יותר.
להרים אותך לכתפיים כמו שהוא היה מרים. ועכשיו אתה לא מוותר עליו, אומר השם, אתה מבורך אצלי. אותך אני אברך. אנשים אוהבים רק שיש לך. אנשים אוהבים רק שאת חזקה. אנשים אוהבים רק שאת יודעת לעזור. אז יקראו לך, יבואו אליך, יהיו איתך, יתקשרו אליך, יסמסו לך, את עדיין שווה. אבל שכבר אין לך את זה, את תראי שהודעה אחת את לא תקבלי. ולפעמים זה מהילדים שלכם. מאלה שגידלתם והשקעתם בהם. יום אחד הם עוזבים, וזה בסדר שהם עוזבים. אבל זה לא בסדר שהם עוזבים אתכם. את זה אל תרשו לעצמכם. שכל ברכת האדם שנאמר בפרשה, שעכשיו קראנו בבוקר, של יום שבת, ראה, אנוכי מביא עליכם את הכללה ואת הברכה. אומר, והכללה היא על אדם ששכח מנר הטובות שעשו עמו. וזה הכללה. והברכה זה מיני אדם שלא שכח את הטובה שעשו איתו. למה פה זה יחיד פה רבים? שימו לב. הכללה נופלת על מי ששכח את הטובות שעשו איתו. אבל הברכה נמצאת במי שלא שכח את הטובה שעשו איתו. זאת אומרת, מי זה אדם בורח? פעם אחת עשתה לו טוב, הוא לא שוכח. מי זה אדם מקולל? שעשו לו מלא טוב והוא שוכח. מפה אתה לומד, אל תשכח בחיים מי עשה איתך טובה. כי אתה חייב לו חיים. לכן משה רבנו עליו השלום לא רצה מתנות. עליו נאמר, שונא מתנות, יחיה. למה? אמר משה, אני אקבל מתנה וטובה, אני כל החיים יחיה למענו ויעשה למענו ואסור לאכזב אותו. אז איזה חיים יהיו לי שאני כפוף? לא רוצה להיות כפוף לאף אחד, לא רוצה להיות חייב לאף אחד, רוצה לעשות לשם שמיים. לכן אני לא רוצה מתנות, שונא מתנות, יחיה, עכשיו יש לי חיים. דימונה. אדם צריך לדעת, ואני אומר את זה בכאב גדול, להיות מוכן ליום שהוא יישאר בודד. זה לא רונן שאולוב כותב. אני הכנתי לכם שיעור על מדרש שלם, על בדידות. הדבר הקשה ביותר בעולם זה להיות לבד. לא פשוט להיות לבד. הכי קשה זה הבדידות. התורה אומרת לא טוב להיות האדם לבדו. המדרש אומר האדם הבודד הוא האדם המתוסכל והמסכן ביותר בעולם. כל בן אדם אוהב שבאים אליו. כל בן אדם אוהב שמבקרים אותו. כל בן אדם אוהב שמחמיאים לו, מתייחסים אליו. כל בן אדם אוהב להרגיש משהו. תראו ילדים היום בדור שלנו, כמה תשומת לב הם מושכים. כמה הם עושים שטויות כדי שנתייחס אליהם. ילד שעושה כל מיני פעולות זה כדי שתתייחס אליו. כי מגיל קטן ילד לא רוצה להיות לבד. ילדים התאבדו בגלל שנידרו אותם בבית ספר. ילדים התאבדו בגלל שעשו עליהם חרמות. אז מה? אז השאירו אותך לבד, ילד. בשביל ילד זה לא אז מה. אם השארת אותי לבד ואין לי חברים, אני לא רוצה לחיות. בשנה האחרונה, השנה שעברה, תשפ"ד של מניין הבית ספר, אנחנו כבר עכשיו התחלנו שנת לימודים של תשפ"א, למרות שעוד לא נכנסנו אליה, אבל ככה היא נקראת. אני מקווה שלא נראה את הסיפורים של שנה קודמת ושנתיים קודמות. אבל תדעו לכם, כל אחת שהיא אמא פה, כל אחת שהיא מורה וסייעת פה, כל אחת שהיא ילדה בבית ספר עדיין, או יש לה ילדה שהיא מכירה שבבתי ספר, תדאגו שבשנה הזו לא יהיו חרמות על ילדים. כי ילד שמרגיש שעושים עליו חרם, ילד שמבודדים אותו, הוא לא יודע להתמודד עם זה. אז מה הוא עושה? הוא מחפש תמיד את הבריחה, והבריחה שלו זה לא להיות בעולם הזה. כי אם לילד אין חברים, אין לו סיבה לחיות חיים. תדעו את זה. אני ביום רביעי האחרון, שוחחתי עם ילדה. ילדה מבית דתי, צור, תקשיב, אהוב שלי. תקשיבי אחותי, בית דתי, אבל דתי, דתי, באמת דתי, אוהב השם באמת. הילדה אמרה להם, אם אני חוזרת לבית ספר ביום ראשון הדתי, אתם לא תקבלו אותי בחזרה הביתה רצה, אתם תקבלו אותי בארון מתים. ילדה בת 13 וחודשיים. אבא חשב שהיא צוחקת, הזמין אותי ביום חמישי. אמרת לו, תבוא לשיעור שלי עם הילדה ועם אשתך, אני רוצה לדבר איתכם. אבל יש לי כמה שניות, כי יש לי שיעור אחרי שיעור אחרי שיעור. אבל אני שומע דבר כזה, אני מתייחס לזה כאילו זה הבת שלי, חס שלום, להבדיל. הסתכלתי לה, אמרתי לה, תראי, אבל את ילדה דתייה, חרדיה.
אמרה לי הרב, לבית ספר הזה אני לא חוזרת. אבא שלו אומר לה, אבל בעיר שלנו יש רק את הבית ספר הזה. אמרה לו, אבא, לשם אני לא חוזרת. אמרתי לה, למה? היא אומרת, שאני מגיעה לבית ספר הזה, אני תמיד מרגישה עזובה ולבד. והרב, אתה יודע מה זה להיות ילדה מתוך 30, ומתוך ה-30 אלה שיש 400 ילדות שעושות עליך חרם ומשאירות אותך לבד, בלי משחקים, כולם משחקות ואת לא? איך היא דיברה כמו בוגרת? אמרתי לה, צדיקה שלי, תקשיבי, היא צודקת. אבא אומר לי, מה אתה אומר לעשות? אמרתי לו, תמצא חלופה. לבית ספר הזה לא, דתי, לא מעניין אותי. אתה רוצה לקבל עדה חיה או מתה? מה אתה רוצה? מתה חרדי, אה? או שאתה רוצה חיה, לא יודע מה. לא יודע, מה אתה רוצה? תחליט. זאת תקשיב טוב, זה לא איומים. גם אם יתשאר בבית ספר הזה בכוח ולא תמות, היא מתה בפנים כל החיים. זכור את זה. ילד לא יכול להישאר לבד. ילד שאין לו חברים הוא מרגיש מסכן. ילד שאין לו חברה מרגיש אומלל. ילד שאין לו אחים, אתם לא יודעים מה זה לגדול ילד יחיד, זה לא פשוט. תשאל כל אח שאין לו אחים, מה יגיד לך? הלוואי היו לי אחים. צור אצלך הבית, חיים שלי, הבחור המתוק הזה, מה אמר? הלוואי והיו לי אחים. אני אין לי אחים. אני ילד יחיד. למה תמיד אתה שומע את האנשים הבודדים בוכים? כי קשה להיות לבד בחיים. לכן אני אומר, קהל קדוש, יום אחד כולנו נהיה לבד. ועל זה כותב רבנו הקדוש רבי נחמן. כותב רבנו הקדוש. אומר אדם צריך תמיד להיות מוכן ללבד שלו, לבדידות שלו. כי יגיע העת והשעה. ובו ימצא את עצמו יושב בודד יחידים. ואין קשה וקשה מנסוע לבד. אבל ידע שלימים אלה פתרון אחד הוא. וזה שבאותו הרגע נחשב הוא בודד. ואין אדם בודד בעולם אשר אמונה אוחזת בליבו. וכשאמונה בליבו בבודד הוא, אז מתבודד עם השם הוא. והתבודדות היא פתרון לכל בדידות שיש לך בעולם. אם אתה לבד אח שלי, תלך תדבר עם השם יתברך. אם אתה לבד, אל תחשב שאין לך עם מי לדבר ועם מי להיות. דבר עם הקדוש ברוך הוא. כי ההתבודדות עם השם תפתוח את הבדד שלך, שלא תרגיש לבד בעולם. תלמדו את הילדים שלכם. אם בבית ספר דחקו אותם הצידה, אמרו לה, את לא משחקת לבת שלך? אל תגידי לה, תיכנסי בהם, תריבי איתם, תרביצי להם, תחזירי להם, תעשי להם, לא. לכי תפקיד לקדוש ברוך הוא, אבא. אבא, תעשה שהילדות האלה יאהבו אותי. אבא, תעשה שהבנות האלה ימחלו לי, שהם יקבלו אותי כמו שאני. תלמדי את הילדה שלך לדבר עם הקדוש ברוך הוא. יהיה לה נחת בפינה שלה. ואחרי שהיא תחזור, הקדוש ברוך הוא יפתח לילדות האלה את הלב. שכל הבדידות שבאה לעולם בעולם, לאדם בעולם, היא כדי ללמדו להתבודד ולהיות קרוב יותר למי שאמר והיה עולם. תגידו לי, דוד המלך היה עם הרבה חברים או היה לבד? ממה שאתם למדתם, שמעתם, יודעים, יודעות. דוד המלך היה לו הרבה חברים או שהיה לבד? דוד המלך ישב על הגג, על הגג. היה מדבר עם ציפורים והיה אוכל מאכלי חיות. היה אוכל פירורים של ציפור. בזמן שאחים שלו היו אוכלים מטעמים ותענוגים בבית. דוד המלך כל החיים שלו היה לבד. כשהיה יושב על שולחן לאכול, היו מנדים אותו אחים אוכלים בשולחן אחר. אומרים רבותינו במדרש, איך שרד דוד המלך? איך ילד מגיל קטן אומרים עליו ממזר? אומרים עליו פושע ישראל? אומרים עליו רוצח מתועב? גונב נשים נשואות? מנדים אותו, פוסלים אותו, קוטלים אותו, או רוצחים אותו? איך הוא שרד? אומר גם שהיה בדד, היה מתבודד עם השם, ולא הרגיש לבד בעולם של השם. תלמדו את הילדים שלכם. תלמדו אותם. תמיד, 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 תמיד. שאין דבר כזה לבד. אין דבר כזה בדד. ואם אתם יודעים שיש אנשים לבד, תיקחו אותם. תטפלו בהם. למה המצווה הגדולה הזאת, המגדל יתום בתוך ביתו, חן שורה על פניו, עולם הבא מובטח לו, ויש לו חלק באלוקי ישראל, וכו' וכו' וכו', ונחשב, למה? למה צור? למה? למה לא כתוב על אבא ואמא? למה לא כתוב על אבא ואמא ביולוגים? יושב פה ילד, הנה פה, פה, בצד ימין שלכם. כן, שמאל שלי. הילד המתוק הזה, אוריאל. זה ביום שהוא נולד. לא היה לו אבא ואמא. מסרו אותו. לקח אותו, בן אדם גידל אותו מהיום הראשון שלו. האמא שגידלה אותו נפטרה,
אבא הביא אישה חדשה, המשיך לגדל אותו. הילד הזה, הילד הזה. אומר הקדוש ברוך הוא, בזכותך, בזכותך שבאת לעולם, ובזכות שאבא ואמא שלך לא גידלו אותך, בזכותך יש אנשים שיסקו לחיי עולם הבא, עולם הזה, חלקת אלוקים וכן על הפנים כל החיים. כי הם לקחו מה שלא שייך להם. אחד שזרוק, אחד שבודד, הם לקחו ואספו אותו. אומר הקדוש ברוך הוא, אספתי אתכם. אומר, אין יותר גדול מלאסוף מי שלא ייקח אותו. כך מי שלא לוקחים אותו. אתה מלמד את הילדים שלך היום משהו? אל תלמד אתם להיות מקובל. לשבת בספסל האחורי שכולם יאהבו אותך. לא, לא. תלמד את הילדים שלך דבר אחד. לך לילד שאף אחד לא מתייחס אליו, תרים אותו, תתייחס אליו, תהיה חבר שלו. את זה הקדוש ברוך הוא אוהב. הקדוש ברוך הוא לא אוהב את המקובלים, תרתי משמע. את אלה שרואים וכולם מסתכלים עליהם שהם גדולים. הקדוש ברוך הוא אוהב את אלה קטנים שלא מתייחסים אליהם. אין מי שיתייחס אליהם. אומר השם, בוא נראה מי יזכה להתייחס אליו. אתמול, היינו שבת, כמה זוגות אצלי. והייתה שבת מדהימה, אני מאחל אותה לכל יהודי ויהודיה שיושבים כאן. הייתה שבת, לא רצינו שתצא השבת. אם יש שבת שהיא חלומית, אני מודה להשם שהוא זיכה אותי לשבת כזו. גן עדן. תודה רבה לבורא עולם. אבל מי אתמול עד היום, אני מעצבות לא אכלתי. מעצבות, לא שזה, שתבח שמולד, אני צריך מדי פעם לא לאכול. אבל מעצבות לא אכלתי, צור. ואתה, אני בדרך כלל, אני לא מציע, אני מתבייש. אם אתם מציעים לי, אני בא איתכם לאכול. אבל אני לא מציע. אבל מרוב שלא אכלתי מי אתמול, הייתי רעב, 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 רעב. אמרתי, אני לא אפול עכשיו לנשנושים וכל מיני שטויות. גם ככה שמרתי קצת על הזה. התקשרתי אליך, אמרתי לך, צור, איפה הולכים לאכול? לפני השיעור אני בא לאכול. היום זה היה פעם ראשונה שאכלתי. מי אתמול בערב? אתמול בערב אכלתי יסודה רביעית, עם דמעות על, על מה שאכלתי. ואם תשאל למה? אתמול זוג שהיה אצלנו, בלי ילדים, 26 שנה, כתב לי הודעה כזו, תודה על הכל, מטורף עליך, פלונית, אשתי, פירקה לי את הצורה בדרך. פה חייכתי, הם זוג מתוק. ואז הוא כתב לי, אומרת לי, זה השבוע הכי קשה לי בשנה. כולם חוזרים לגנים ולבתי ספר, ולי אין את מי לשלוח. סגנית מנהלת בבית ספר, מורה בבית ספר. והוא כל החיים שלו אוהב ילדים ברמה מטורפת, היה לו חנות צעצועים. האחיינים שלו מתים עליו, מטורפים עליו, אי אפשר לו. הוא אומר לך, צור, איזה יום קשה זה. כולם מחר בבוקר הולכים עם הילקוטים, צלמים את הילדים, כיתה א', גן. כולם מחר שולחים את הילדים לבית הספר והגנים, ואנחנו, אין לנו מה לשלוח. אומר הקדוש ברוך הוא, אם אתה לוקח את הזוג הזה ואיך שהוא משמח אותם, לא יודע איך. אומר הקדוש ברוך הוא, אתה לא שימחת אותם, אתה שימחת אותי, אומר השם. אתה עשית שמח לעצמך בחיים. כי אם יש אנשים שמרגישים בודדים, מבודדים, ואתה השלמת להם את החסר, אומר השם, דע לך, אני אשלים לך את כל מה שחסר לך. אתה לא תראה יום אחד של דמעות בעיניים. כי זה מה שאני מחפש. לא אנשים שיחסירו למלאים. אלא שישלימו לחסרים. קחו את האנשים הבודדים, תטפלו בהם. קחו את האמא שלכם, את האבא שלכם, המבוגרים, תתייחסו אליהם. אתם לא יודעים כמה שמחה זה עושה לאבא שאתה מתקשר אליו להגיד לו, אבא, מה שלומך? אבא, איך אתה מרגיש? אתה חושב שבשבילך זה סתם טלפון? אל תיתה. אתה יודע מה זה טלפון לאמא שלך, אם אני אוהב אותך, את החיים שלי? אם הכפרה עלייך, ביום שלא תהיה כאן, אני לא אהיה כאן, תיזהרי, שמרי על עצמך. אתה יודע מה אתה עושה לאמא הזו? היא סוף סוף מרגישה שהילדים שלי לא עזבו אותי, לא נטשו אותי. הדבר הכי קשה בעולם שאתה מחתן ילדים, ופתאום נעלמים לך. זה קשה. את
אתם רוצים להקל על ההורים האלה? לשמח אותם? שהתמונה שלהם לא תהיה תמונה לבד? תבואו אליהם. תבקרו אותם. אל תשכחו אותם. אני רוצה להגיד לכם משהו. היום במדינת ישראל, אני לא יודע כמה מכם יודעים את ההיסטוריה הזו, אני מאמין שרובכם, אולי כולכם, ואני טועם, חילה שאני לא מזלזל. אבל כולם יודעים שהיה לנו לא בית אחד, שני בתים. וכולם יודעים איזה ממלכות היו. ושתדעו לכם, הייתה המלכות שנקראת מלכות דוד ושלמה, תכתבו את זה בוויקיפדיה. זו הייתה מלכות שהחזיקה 80 שנה. זה כמו מדינת ישראל היום? זה כאן, פה, בארץ הקודש. הייתה מלכות מדינה, ממש, כמו מדינה, שהחזיקה 80 שנה. ואחרי 80 שנה, התפלג העם. ונהיה העם מפולג לשתיים. ומתוך שהתפלגו, למה יש היום מפלגות? כדי שנתפלג. ומרוב שהתפלגו, נעשה ביניהם מלחמת אחים. והתפרקה המלכות. התפרק העם. החזיקו מעמד 80 שנה. בבית שני, הייתה מלכות שנקראת מלכות חשמונאים. החשמונאים. החזיקו החשמונאים 77 שנה. ואחרי 77 שנה, היה סכסוך בעם. עד כדי כך שהסכסוך היה קשה מנסו, ומרוב שהיו מסוכסכים וסונים, שרפו את המפעלים, את המאפיות, את העסקים, את הקיוסקים, את המפעלים של האחים שלהם. זה שרף לזה, זה שרף את האכסניה של זה, זה שרף את המחסן של זה, וככה שרפו את האוכל והמאגר האוכל שלהם, ונפלו לרעב והתפרקה המלכות אחרי 77 שנה. פעמיים, כבר הייתה מדינה שהיא מדינת היהודים בארץ ישראל. 80 שנה ו-77 שנה. אתם יודעים בת כמה המדינה שלנו היום? 76 שנה. אתם יודעים? 76 שנה. ואנחנו חזרנו להיסטוריה של פעמיים שהתפרקה כבר המדינה. ועל מה היא התפרקה? על שנאת חינם. היא התפרקה על מלחמות בינינו. והיא התפרקה ששרפנו אחד את השני כאן. מי צודק ומי לא צודק. והיום אחרי 76 שנה, קיבלנו את המכה שלנו בשביל אוקטובר. ואנחנו מאז, לצערי, מתפרקים יום-יום, ומפורקים שנייה-שנייה. מחר, המדינה שובטת. אחד שורף את השני. אחד גומר את השני. אחד עושה סרטון על השני. אחד משפיל את השני. ואם מישהו פה חושב שככה איך שנראים היום אנחנו נחזיק מעמד, הוא טועה. שנאה לא מחזיקה מעמד. שנאה שורפת. מחלוקת לא מחזיקה מעמד, מחלוקת כותלת. אבל שלום, יש את החוויה, ויתור, מחזיק מעמד, עושה רווח. המצב הכלכלי במדינה נהיה קשה מיום ליום עוד יותר. כי כולם פה צפופים, עומדים, במקום להיות משתחווים, רווחים. אני לא מבקש הרבה דימונה. אני מבקש מכל אחד ואחד שיושב כאן, במדינה הזו, בארץ שלנו, שרואה מה הולך כאן בינינו. שרואה כמה גזרות קשים באים עלינו. הדבר הכי כואב שיכולתי לשמוע זה שהחטופים השישה האלה היו כמה שעות או יום, יומיים בודדים. חיים ועדיין נושמים. מחכים שיוציאו אותם בין החיים. ושכבר נכנסנו לשם, קיבלנו גופות חרוכות, מחוררות. במצב של שעות לזיהוי. למרות שידעו מי אלה הגופות, היה חייב להביא מצב לזהות אותם. ולמדתי מזה מוסר צור. רציתי להגיד לך את זה במסעדה שישבנו היום פה,
הדרומית שישבנו ואכלנו, אני, אתה, הבן שלי ורוני. אבל אמרתי, אני רוצה שתגיע לשיעור לשמוע את החידוש הזה שעלה לי היום ככה, ומצאתי לזה מקורות ואני מכין על זה שיעור, אבל ככה עלה בי. איך יכול להיות? 11 חודשים חכים שישחררו אותם, 11 חודשים הם חיים בתוך קבר חיים, ויום לפני שהם משחררים אותם, הם לא בין החיים. איך זה יכול להיות? מה אני צריך ללמוד מזה? למה השם מראה לי את זה? למה השם אומר לי את זה? מה אני צריך ללמוד מזה בתור יהודי מאמין? שכל מה שאני רואה ושומע זה בשבילי. אתם יודעים מה למדתי מזה? שגם בינינו יש אנשים שצריכים אותנו כאן ועכשיו. ואם לא נגיע מהר אליהם, זה לא בטוח שמחר הם יחזיקו מעמד. זה לא בטוח שאתה יודע איפה הם, ונראה לך שאתה תמצא אותם, אתה תמצא אותם חיים. כולם פה יודעים מי פגוע מהם. כולם פה יודעים מי מחכה להם. כולם פה יודעים מי מצפה שהם ייכנסו. אבל אף אחד לא עושה צעד, הוא אומר, אין דבר, עוד יום, עוד יום. עוד יום, יבוא זמן, אני אכנס, אני אבקר, על הדרך ככה, עוד יום, עוד יום. עוד טיפה, יש לו את כל הסיבות להצדיק את זה. וביום שהוא רוצה להגיע והוא מגיע, הוא כבר רואה שמי שאליו הוא הגיע, כבר לא היה סיבה להגיע. אספר לך משהו. יש לי אבא במרכז הארץ, שהתחנן אליי, שומע את השיעורים שלי על כיבוד הורים, תקשיב, צור, התחנן אליי, הגיע דרך הבת שלי אליי, אמר לי, בבקשה, רבי, אני לא צעיר, אני בן 77, 78, אני לא ילד, אני גידלתי שני ילדים, שני בנים לתפארת מדינת ישראל, השקעתי בהם, נתתי להם, בן אחד נסע למקום, לא יודע, אוסטרליה, הבן השני פה נסע לדרום, גר בדרום שם. אני כותב להם הודעות, תבואו תבקרו אותי. אומר לי, אבא, אתה יודע, אני עובד, אבא פרנסה. השני אומר, אבא, אם אני אעשה, אני לא אחזור, אבא, אם אני לא עושה. אומר, אתה יודע, רב, כמה זמן אני מתחנן אליהם? אמרתי לו, כמה זמן? אומר לי, כבר 3 שנים. אחד מהם אמר לי, אולי תבוא אתה, אבא. אז אמרתי לו, איך אני יכול לבוא אני? וגם כשרציתי לבוא היה קורונה, טיסות, הגבלות, ירוק, תו זה. לפני כמה חודשים זה היה. אמרתי לו, חיים שלי, אבא, איך אני יכול לעזור לך? אמר לי, אתה יכול לדבר איתם? אמרתי לו, אבל מה, הם מכירים אותי? אומר, אם היו מכירים אותך, הם היו באים אליי. אומר לי, רבי, אם היו מכירים אותך, הם היו טסים אליי, הם היו באים אליי ברגל, היו הולכים על הים. הם לא מכירים את השיעורים שלך, מה זה אבא ואימא. אמרתי לו, תודה על המחמאה, אבל מה אני יכול לעשות בשבילך בכל זאת? אומר לי, אולי תדבר איתם. אמרתי, שלח לי טלפון, אחד הוא שלח לי פלוס משהו בחוץ לארץ, דרך הוואטסאפ התקשרתי אליו, והשני פה בארץ, התקשרתי אליו, מהדרום. שלום, שלום, מה לשמוע מדבר רונן שאולוב? השם עדי בשמיים יעיד עליי. מילה במילה אני אומר לכם. בסדר, כן, איך אני יכול לעזור לך, רונן? אני אומר לו, תקשיב צדיק שלי, אני דורש דרשות על כיבוד הורים, ואבא שלך שומע אותי את הדרשות שלי. אה, איזה יופי, אשריך, באמת, זה מארץ, ככה נעלי, אשריך, כל הכבוד, באמת, זה טוב, זה עוזר, יופי. אתה צדיק, אבא שלך התקשר בכה לי. כן, אני יודע, גם לי, רבנו, באמת, לא מכיר אותי, כיבד, מתוק, כיבד. באמת, נשבע לך, רבנו, אני אתערות כל היום בעבודה, אמרתי לו, ומה, אולי שבת, ככה, אומר לי, לא, רבנו, אתה יודע, אני... אתה יודע, חבל, אתה יודע, מי יודע מה יהיה מחר, כפרה עליך. לך תבקר אותו. לא, וואלה, רבנו, אני מבטיח, אני אעשה השתדלות, אני אבוא. בטח אבא, אין על אבא, ועוד אבא כמו שלנו, וזה וזה וזה. ניתק. התקשרתי לרום מהזה, כנראה היה שעת לילה מאוחרת, אז הוא אמר לי, כן, בשעה כזאת, אמרתי לו, תקשיב, מדבר מישהו, אני דורש דרשות על כיבוד הורים, אבא שלך שומע אותי, בבקשה ממך, אני לא יודע מה הסיטואציה שלך, באיזה מצב אתה נמצא, אבל כפרה עליך, אהוב שלי, תבוא תבקר את אבא, אבא בוכה, וזה אומר, תראה, באיזה רשות אתה יכול להתערב לי בחיים? אמרתי, אני בדרך כלל לא מתערב בחיים, אני לא כזה, אתה לא מכיר אותי, אני לא מתערב בחיים של אנשים, אני בחיים לא מתקשר למישהו להציע לו, אני לא שם את האף שלי. אבל אבא בכה, אמר לי, זהו, אני בן 77, מה נשאר לי, מה?
כאב לי עליו, תחשוב שהיית שומע את זה, אתה לא היית מתקשר אליי? באמת, ילדים טובים, אתה רואה, אמר לי, יכול להיות שכן, אבל בסיטואציה שלי, אולי שנה הבאה, אמרתי לו, תראה, תשתדל, ראיתי שהוא קצת, תשתדל, אני ניתקתי. מי הכירו את השיעורים שלי? פלוני אחד, ילד בן 29, שנפל בגיל צעיר בכיבוד אב, וממש הצטער בכך, עשה תשובה מהשיעורים, הכיר לדוד הזה, זה אח הגדול של אבא שלו, הכיר את השיעורים שלי. מתקשר אליי אחרי שבוע, שבוע וחצי. אומר הרב, שלום, וזה, מה נשמע, וזה, איך אתה, בסדר. אומר, אתה יודע, אתה זוכר, וזה, התקשר אליך פה, דיברתם, הייתי לידו. אמרתי לו, מי זה? אמר לי, פלוני, אבא, שהבן שלו אחד באוסטרליה, משהו, והשני בא. אמרתי לו, נו, ומה, ברוך השם, שמחו אותו, באו? אומר לו, כן, הרב. השתבח שמו לעד, הרב. הם כבר שלושה ימים פה. אמרתי לו, וואי, איך שימחת אותי, תודה רבה לשיחה, סוף סוף אנשים מתקשרים לשמח אותי, לא רק לצער אותי. אמר לו, מחילה הרב, אני לא בא לשמח אותך. אמרתי לו, למה זה משמח? אומר לי, הם באו להלוויה, הרב. הם באו להלוויה, הם לא הספיקו. אתה יכול לבוא לשיבה לכבד אותי? אמרתי לו, כן, קח בחשבון שאני אקרא אותם. אמר לי, תודה, בשביל זה התקשרתי. שלוש שנים. שלוש שנים. זה התובנות שהיו לי מהחטופים האלה. יום אחד הם לא יהיו. יום אחד הם לא יחזיקו מעמד. אין זמן לחכות, צריך להביא אותם עכשיו. צריך ללכת אליהם עכשיו. צריך לבקר אותם עכשיו. כל הזדמנות. עכשיו עברתי בדרך לפה. היה לי שיעור לפני בדימונה, בבית כנסת פה בבני עקיבא. שיעור מדהים על אמונה, שמחה, ביטחון. הלכתי למשפחת גדג' הדוד שם, החולה. נכנסתי, ראיתי בן אדם שהרופאים נתנו לו שבועיים, כולו צהוב. יצאתי משם, בדרך, מסתכל למקום מוכר לי, אמרתי, נראה לי פה העירייה, פה נראה לי גר אמא של צור. ככה בדרך מהבני עקיבא לבית שלהם. עברתי, הסתכלתי ימין על הבית של אמא של חצור, ואמרתי לליאור הבן שלי, אני יודע למה אני אוהב אותו. אני לא סתם אוהב אותו. אני אוהב אותו אהבת נפש, את האיש הזה. למה? אני עד לזה שהוא יעשה הכל למען ההורים שלו, במיוחד למען אמא שלו. איך אפשר לא לאהוב אותו? הקדוש ברוך הוא אוהב אותו, אני יכול לא לאהוב אותו? זה הקדוש ברוך הוא אוהב, אנשים שמה? שלא משאירים אותך לבד ובדד, בטח לא בחושך, בקבר, החי של הנאצים. אני אומר, פה מול המצלמות, בכל מחיר להביא אותם. בכל מחיר להוציא אותם. ורבע שעה אחרי, לגמור אותם. תוציא אותם, תן להם להיות ביחד, רבע שעה לחגוג עם בקלאות, ובחגיגה שלהם, להפיל עליהם טיל אחד, לגמור אותם. רק ככה. הבקלאות עלינו. אסור להשאיר בן אדם לבד, זה תורה, תורה זה הלכה. זה הלכה למעשה. על הבקלאות כואב לך? כפרה עליך, אתה מתוק, אתה. רוני, נראה לי יש לך פה מתכון חדש, כפרה עליך, רוני. דימונה, קהל קדוש. אני מבקש מכל אחת ואחת ואחד שיושב כאן. לא באתי לכאן לחדש לכם שום חידוש, ולא באתי לכאן לדרוש מכם שום דרשה. ושום דבר חדש, רק תחזרו ותהיו אנושיים, תהיו אנשים טובים, ואל תשאירו אנשים בודדים בודדים. תיקחו אותם על חסותכם, תיקחו אותם אליכם, תעשו למענם, תנו להם חיים, תערכו להם חברה, והקדוש ברוך הוא לא ישאיר אתכם בודדים. הקדוש ברוך הוא לא נשאר חייב לאף אחד. בטח לא למי ש...
לקח את הבודד והאחד ונתן לו להרגיש שהוא לא לבד. כל השיעור הזה זה בקשה אחת. רק בקשה אחת. תחוסו על המסכנים. תרחמו על הדלים. תתחברו לחלשים. תבקרו את הבודדים. ואל תשאירו אנשים לבד בחיים. בטח לא את אלה שהטיבו איתנו. בטח לא את אלה שדאגו לנו, גידלו אותנו, או הגדילו אותנו. אני מבקש ממכם. זה הבקשה שלי פה בדימונה. אתם יודעים שזוג יש ואין לו ילדים. תסמכו אותם בכל דרך שאפשר. תשכיחו להם את הבדידות של מחר. דימונה, אחים ואחיות יקרות שלי. תזכרו תמיד, זה לא חוכמה להתחבר לסלב, או להיות חבר של מקובל, או להתחבר לאחד שכולם רוצים להיות סביבו. זו לא חוכמה. לא חוכמה להריץ בן אדם שגם ככה יש לו 1,000 או 1,000,000 מעריצים. החוכמה להיות קרובים לאלה שלא מעריצים אותם, לאלה שאין מי שיהיה איתם, ולאלה שאף אחד לא רוצה בחלקם. החוכמה היא דווקא להיות שם. אני מבקש מכל אחד ואחד שכאן, קחו את השיעור הזה לתשומת לבכם. זה לא עוד איזה שיעור על עוד איזה נושא, כל נושא הוא נושא חשוב. אבל אני רוצה לדבר ללב שלכם כאן. יש לי, לבריאות, יש לי בחור שהתגרש מאשתו, ואשתו עשתה לו את המוות. את המוות. והיום היא נפלה למצב של מצב נפשי גמור. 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 התחתנה, התגרשה, פגע בכולם, בילדים, בעצמה. המצב הנפשי שלהם גמור. הוא התקשר אליי ואמר לי, הרב, אלוהים אוהב את מה שאני עושה. אמרתי לו, מה אתה עושה? אמרתי לו, לקחתי לה איזה דירה, אני דואג לה לאוכל, דאגתי לה לפסיכיאטר, לכדורים. קשה לראות אותה ככה. אומר, יותר מזה, אני גם מבקר אותה מדי פעם, כואב לי עליה. אלוהים אוהב את זה רבנו? אמרתי לו, אלוהים משוגע על זה, מה זה אוהב את זה? אלוהים משוגע על זה. שאתה מסוגל לרחם ולא להשאיר אדם לבד, למרות שמגיע לו אולי להיות לבד. אבל אתה לא מוכן שישאר בדד. הקדוש ברוך הוא מטורף על זה. בין אנשים כמוך, בצורת. שנים שאין גשם. בין אנשים כמוך, הגמרא אומרת, התחילו לרדת שמים. שחשדו בו, שנכנס לגרושתו לשם בעילה. אמרו, מה זה נכנס לגרושה שלו בלילה? כל חודש בא אליה, שעתיים יוצא. מה זה, זה לא מתבייש? בגללו אין גשם. אמר לו, רבי בגמרא, תגיד לי, חושדים בך. ואם חושדים בך ויש בך, צא. ואם חושדים בך ואין בך, אשריך צדיק שלי, תגיד לי, מה אתה עושה שם? אמר לו, תראה, אני התגרשתי מנה, התחתנתי, יש לי מבסוט, הכל טוב אצלי. אבל היא, זקנה, לא הולך לה. שמעתי שאין לה מה לאכול, אין לך שלם את הבית. אז אני פעם חודש שמקבל מזכורת, אני חצי נותן לה, חצי משאיר לי. ובחצי הזה אני מסביר לה, מחזק אותה. רבנו, הדלת פתוחה. אומר לו, על זה אתה נכנס? אומר לו, כן. זה הסיבה שאתה עושה גרושתך? אומר לו, רק זה הסיבה, רבנו, השם עדי. אמר לו, אם זו הסיבה, והאמת היא, שעוד הרגע ירד פה גשמים. אומרת הגמרא, התחסו כל השמיים. מבעיר נהיה שחור וירדו גשמים עזים. למה? אתה לא מוכן להשאיר מישהו לבד. יש לך לב. יש לך לב. זה מה אני מבקש ממכם. שלא נשאיר אחד את השני לבד. מי שצריך עזרה תהיה שם בשבילו. מי שצריך שתרים אותו, תרים אותו. אל תדע, כל הזיעה שלך תחזור אליך. בית המקדש לא נבנה פה. הוא נבנה מהזיעה שלנו פה, שם. אתה לא צריך להרים פה בלוק. אתה צריך להרים מישהו. במישהו שהרמת, הרמת בלוק למעלה. אתה לא צריך פה לעשות קיר. בזה שאתה עכשיו עזרת למישהו, זה הקיר שבנית. אתה לא צריך עכשיו להרים מישהו. בזה שתרים אותו שהוא נפל, אומר הקדוש ברוך הוא, בנית עוד חדר למעלה. ככה בונים את הבית. שלא משאירים אנשים בודדים. אז אני מבקש ממכם, אהובים שלי דימונה, אל תשאירו אנשים לבד בחיים. תהיו שם אחד בשביל השני. בשביל זה הגעתי לכאן לדבר את דברי תורה האלה. אני מבקש ממכם, קחו את השיעור לתשומת לבכם.
אל תגידו, טוב, היה שיעור יפה וזה, וואלה, ראיתי פה אנשים, ראיתי גם נשים פה בוכות. ראיתי נשים פה עם דמעות. אבל שהדמעות שלכם לא הלכו רקם. אל תקחו את השיעור, תצאו פה ואללה, ממשיכים את החיים רגיל, היה שיעור יפה, ביי. תעשו רשימה, מי האנשים שאתם יודעים שהם בודדים? שאם אתם לא תהיו שם, אף אחד לא יהיה שם למענם. ולמרות הכל, תהיו שם למענם. אומר השם, גם אם אתה חייב לי, והיית שם למען מי שחייב לך, ולמרות זאת היית שם, גם אתה שחייב לי, אני גם יהיה בשבילך שם. לא, אבל איך רבנו, הוא פגע בי. אתה צודק. אבל הוא גם עשה לך טוב, נכון? כן, הוא עשה לי גם טוב. תלך. יש לי בחור, שומע את השיעורים שלי. גר ביבנה. מאוד נפגע מאיזה מישהו, מישהי, לא משנה. והאמא או אבא שלה נפטרו. שומע את השיעור שלי, אמר לי, רבנו, רק בגללך הלכתי לנחם. לא הייתי הולך. אבל שמעתי שאתה אומר, עשו לכם טוב פעם אחת, אל תשכחו. גם שעשו לכם רע, לא אמרתי לחזור להיות חברים. אבל עשו לכם טוב, היו שם בשבילכם מתישהו? תהיה גם אתה עכשיו בשביל. כי גם אתה חייב להשם. גם אתה עשת טעויות עם השם, נכון? אומר השם, גם אתה רוצה שנמחה לך? כן. אז תמחה לאלה שטעו איתך. אל תעמוד על המקום שלך. עומדים, צפופים, משתחווים רווחים. תמיד תזכור את זה. אם תעמוד על שלך, יהיה לך צפוף בחיים. אני מכיר נשים, עמדו על שלהם. לא יעזור, רש בן אמו, מומו הומו, מומו מומו, מומו... מה? גרושה פעם רביעית. למה? לא רוצה, לא רוצה להשתר... לא רוצה להתכופף. אתה מבין? רוצה לעמוד על שלה. אני מכיר גבר, כל טעות תנח אותך. כל טעות תנח אותך. הוא יותר התגרש מאשר התחתן, מה קרה לך? ברבנות יש לו כרטיסייה, באמא. למה, למה? הוא לא עומד על שלו! אז מה קורה לו? עומד, אבל צפוף לו כל הזמן. משלם מזונות ל-12 נשים. אומר השם, אתה משתחווה, היה לך רווחים. משתחווה, תתורד מעצמך, מה קרה? היה גאוותן. כשתי בחור חודשיים ישן בסלון, שאלת אותו מה, חדר בשיפוץ? אמר לי, לא. אמרתי לאשתי, מה, לא מגועץ? אמרה, אני שכחתי חיים שלי. לא הבנתי, לא הבנתי, אמר לה, לא, לא מבין. 7:20, אני עוד דקה צריך לצאת לעבודה, השעה שלי 7:25. החולצה לא מגועצת? אמרה, סליחה, לא, לא הספקתי. אמר לה, אין דבר, גם אני לא אספיק. חודשיים, היא אומרת, יושן בסלון. אומרת לה, טוב, בוא לחדר. אומר לה, מתי שיעבור לי, אני אחזור. אומר שחודשיים לא עבר לך לסמרטוט. כולה, כולה קצת קמטים בחולצה, יא יא דפקט. תקשיבי, תקשיבי. הרב קניבסקי, האבא, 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 תקשיב, רוני. האבא אמר, הרב קניבסקי, הרב יעקב קניבסקי, הסטייפלר אמר למישהו, רוצים להיות זוג מצליח? כן. תנדרו נדר אחד לשני, תעשו שבועה. שאתם לא הולכים לישון, ברוגז. לא משנה מה עבר. עושים שלום ושנים ביחד. הם חגגו 50 שנה ביחד. הם אמרו רק בזכות מה שהוא אמר. רק בזכות זה. אין לישון ברוגז. אין, אין. אין עומדים. צפופים. יש משתחווים רווחים. קהל קדוש. דימונה העיקרים. שהקדוש ברוך הוא יזכה אותנו לקיים את השיעור הזה. שלא נשאיר אנשים לבד. ושנהיה תמיד ביחד. אחד למען השני. אחד בשביל השני. שכל השיעור הזה יהיה כולו, כולו, כולו מוקדש למזמינת הערב. הודיה. הודיה בת? עליזה. איך? עליזה. עליזה. זה רשום פה ב... אז הערב הזה הוא לעילוי נשמת הבעל, האבא, האח, החם, הסבא, היקר באדם, אזולאי אליהו, משה בר עליה. תהיה נשמתו צרורה בצרור החיים. והשיעור הזה הוא מוקדש לעילוי נשמת, תכף אני אקרא את כל השמות. אבל דימונה היקרים, אני מגיע לדימונה בזכות אנשים כמו שהזמינו אותי לכאן היום, גם יובל שהזמינו אותי לכאן היום, גם הודעה שהזמינה, רוני צור שתמיד מתווכים, לשיעורים לאחרים ומזמינים בעצמם כמעט כל חודש שיעורים. אני מגיע לפה במוצא פעמיים בחודש,
ברוך השם, מגיע לכאן הרבה. מי שרוצה לדעת מתי אני מגיע לכאן שוב, אני אתן לו מספר טלפון עכשיו, שפשוט תשמור אותו בזיכרון באנשי קשר. אחרי ששמרתם, שלחו הודעה, צרפו אותי שם ועיר. שיראו במערכת העיר שלכם, כל פעם שיהיה לי שיעור בדימונה, יום לפני, יומיים לפני, תקבלו הודעה שאני מגיע. ואז תוכלו להגיע לעוד שיעורים שאני מגיע, ואני אשמח שתגיעו כשאני מגיע. אז המספר למי שרוצה לדעת מתי אני מגיע לדימונה, או לכל עיר שבה הוא צופה בבית, ורוצה להגיע לעיר שבו הוא בא או בו הוא גר, אני אתן את המספר, צריך להכניס לאנשי קשר, לשמור בזיכרון, לשמור באנשי קשר, לשלוח הודעה בוואטסאפ או ב-SMS, צרפו אותי, שם, עיר, יצרפו אתכם. 050-63-222-63. אני חוזר, 050-63-222-63. מי שרוצה להזמין שיעור תורה לכל עיר בארץ, יש לי שני תאריכים אחרונים עד סוף חגי תשרי, 3-4 הרצאות ביום, שני תאריכים אחרונים. מי שרוצה להזמין לתאריכים האלה או לאחר מכן, לעילוי נשמת, לרפואת, להצלחת, לכל מטרה, המספר להזמנת שיעור 052-977-1033, אני חוזר 052-977-1033. אני רוצה להודות להודיה, ובעזרת השם להודות גם לאחיות שלה, לאימא, לבעל, לכל מי שהיה לו חלק בערב הזה, בשיעור הזה, שכל השיעור הזה מוקדש גם לנשמת עליזה אזולאי רפאל. אני אקרא את כל השמות האלה כבר לאחר שנסיים את השידור, יש פה המון המון המון, אבל אני רוצה ממש ממש להגיד תודה רבה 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 לכל מי שהיה בערב הזה. לך, לאחיות, לבעל, לאמא, לכולם. תודה רבה שהזמנתם אותי. תודה רבה שקראתם לי. תודה רבה שהייתם חלק בארגון שלי. ותודה רבה על הזכות לדרוש מולכם כאן היום. תכף נסיים ואני אקרא את כל השמות שבבית, לא נתעכב על זה. אני מודה לכם שהייתם, נשארתם, שמעתם. התחזקנו קצת? כן? איך היה השיעור? כן? תודה, מותק. תודה רבה. רבי חנניה בן הקשיא אומר, הצעה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל. לפיכך היא באה עם תורה מצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר קדיש.